מה חשיבות התהליך ביצירת הסכם מייסדים? הסכם מייסדים בסופו של דבר הוא מסמך שמכיל בתוכו את כל ההסכמות בין השותפים המייסדים של חברה או עסק. ומה שחשוב לנו מאוד בדרך ליצירת המסמך הזה זה התהליך. מהו אותו תהליך? זה בעצם תיאום ציפיות. שיח בין השותפים העתידיים על נושאים שהם מהותיים, שהם עלולים בעתיד להתקל בהם, ואנחנו רוצים לנסות לפתור אותם כמה שאפשר מראש, ולהסכים עליהם. ובסופו של דבר לנסח אותם בתוך מסמך. איזה דברים הם מהותיים בדרך כלל בתוך התהליך, או נושאים שהם קצת יותר כואבים במרכאות, או יותר קשה לשותפים לדבר עליהם? למשל, מחויבות של זמן, איזה תפקיד כל אחד הולך לעשות, נושאים של תחרות ונושאים של היפרדות. בנושאים של תפקידים, לפעמים השותפים לא יודעים להגיד מי בדיוק הולך לשאת באיזשהו תפקיד. ואנחנו מבהירים להם ועוזרים להם להבין את החשיבות שלכל אחד חייב להיות לו איזשהו תפקיד. בסוף משקיע, לקוח, רוצה לדעת עם מי הוא מדבר, עם מנכ"ל, מנהל כספים, מנהל מחירות, ולכן חשוב שכל אחד ייקח על עצמו איזשהו תפקיד. ואז גם יודעים שכשצריך להוציא חשבונית או לדבר עם עובד או וכדומה, מי עושה את זה? כי יש מישהו שנושא בתפקיד מסוים. הדבר השני זה זמן. כמה זמן כל אחד הולך להשקיע במיזם הזה? האם אנחנו ממשיכים להיות שכירים, השותפים, ובמקביל לקדם מיזם, או כולנו עוזבים היום ונותנים 100% מזמננו? הדבר הזה הוא בדרך כלל נושא שמביא להרבה מחלוקות בין שותפים, כי חלק לפעמים שותף או שותפה הם הורים והם צריכים לפרנס עדיין את הבית והם לא יכולים מיד להתפטר. אחרים אולי רווקים או מכל סיבה אחרת יש להם יותר כסף והם יכולים כן לעזוב את העבודה ומיד לתת 100% מזמנם, וצריך לנסות לסנכרן בין כולם מתי הם נותנים 100% מזמנם, אם בכלל. הנושא השלישי הוא למשל תחרות. מה מותר לי? מה אסור לי בזמן שאני שותף בחברה הזאת או בעסק הזה? זה יכול להיות סטארט-אפ טכנולוגי, מה מותר לי לפתח או מה אסור לי. זה יכול להיות גם עסק מסחרי, במה מותר לי לסחור ומה אסור לי לסחור. ואחרון, איך אנחנו נפרדים? ופרידה היא לא בהכרח לסכסוך. זה לא אומר שעכשיו מישהו רב עם מישהו ואנחנו צריכים להעיף במרכאות את אחד השותפים. סיטואציות כאלה גם קורות, אבל אנחנו דווקא מכוונים לסיטואציות ביניים. בן אדם שרץ למשל במשך שנה בעסק עצמאי או בסטארט-אפ, אפילו אם הוא יתחייב למשל בהסכם שהוא מתחייב 3 שנים עכשיו, להשקיע 100% מזמנו, ואחרי שנה יתעייף. השתנו נסיבות חייו, הרבה דברים יכולים לקרות. הוא צריך לדעת איך הוא יעזוב. אנחנו רוצים לוודא שבתוך העזיבה הזאת גם יהיה משהו שהוא הגיוני, ולפעמים גם אפשר להגיד הוגן. לפעמים שותפים באים עם כל מיני אג'נדות מאוד קיצוניות, שבמקרה שמישהו עוזב, הוא לא מקבל כלום. אבל הדבר הזה לא טוב. למה? לעסק, לחברה. אנחנו בסוף צריכים לדאוג פה לעסק, לחברה, שהיא תהיה מעל הכל. ולכן לפעמים אנחנו רוצים שגם אם מישהו עוזב, יהיה לו משהו, כדי שיהיה לו מוטיבציה, עדיין להמשיך לסייע גם אם הוא עזב. ויש נסיבות אחרות שלא, שיש מקרים מסוימים שאם מישהו עוזב בצורה כזו או אחרת, גם לא יישאר לו כלום אולי. כי אולי זה נכון, אבל זה אף פעם לא שטנץ, זה אף פעם לא מסגרת שאנחנו יודעים אותה מראש. היא תמיד תוצאה של תהליך, של שיחה, של האנשים, של התחום. אנחנו מקשיבים להם, מדברים איתם ומנסים להבין מה הכי נכון להם, מה הם גם מוכנים להתחייב אליו. כי אם הם יוצאים ביחד מחויבים ומסונכרנים, הסיכוי שלהם להצליח הוא גבוה. הסיכוי שהם יתקלו בסכסוכים יותר נמוך, ואז הם יוכלו להתעסק בעיקר בעבודה, כדי שהעניינים מסביב פחות יפריעו להם.